הישג גדול מאוד, הישג גדול מאוד של רמלה. עולם כאן על הרגליים, אשדוד, עם עוד ניצחון, הנה החיבוקים, שם אדם, זיוסטון. ג'ונסון, עכשיו עם הבאזר, הנה בריזי ג'ונסון. אפשטיין ממשיכה לעשות את שלה. רמלה ראויה לכל המחמאות. רמלה ביתרון 2-1 בסדרת חצי גמר פלייאוף ליגת ווינר לנשים על רמת השרון. רמלה רגל וחצי בסדרת הגמר, היא כבר בצומת. אבל הנה שילדס בצד השני לא מותירה מקום לספק. היא בעונת כליה יוצאת מהכלל. לרמלה מול אשדוד. הנה שילדס, יכול להיות ששילדס גם שם מזילה דמעה אולי? יש לשילדס עם אסיסט 12-0. הכדור הולך, הולך לשילדס, לשלוש, הכדור לא נכנס! רמלה עולה ליתרון 1-0, אשדוד בהפסד ראשון העונה. מספר 3, הולך לאשדוד בשיניים, ממשחק חלש מאוד של כדורסל. שתיים, שתיים, גדול. רמלה חוזרת לחיים, חוזרת לסדרה הזאת. Don't fall in love, dedicate your jump.